‫הרגע המכונן הכי קשה היה, ‫יום שישי לפנות ערב, ערב שבת. ‫אני מצטטצח לקראת שבת, ‫וכל הזמן אתה עוסק כמובן בחללים, ‫מצב נוראי. ‫הסירחון של המתים דובק בך. ‫אתה כבר משתגע אתה כמה שאתה מתרחץ, ‫ומנסה לסלק את הריח של המתים, ‫זה דובק בך, זה פסיכולוגית. ערב שבת, עוד כמה דקות שבת, אגב בית הכנסת בתסה חטא פגיעה ישירה. בניסי ניסים הדבר היחידי שנשאר לעמוד זה אזור ארון הקודש וספרי התורה, נשארו שלמים. כל בית הכנסת נהרס, הכל נהרס, שום דבר לא נשאר קיים, רק האזור של, בית, של ארון הקודש ואי אפשר, אז זה נשאר שלם. ופתאום אני רואה פטה מורגנה. אני רואה פורט טורינו אדומה משתוללת על הג'בלאות, לפני טסה. ואני אומר, רגע, אני חולם? זה לא יכול להיות. פורט טורינו אדומה כזאת יש רק אחת בארץ, של הרב גורן. ואני לא מספיק לגמור, הטורינה הזאת נמצאת עליתי. והרב גורן, יסי, אתה כבר לא מכיר אותי! אני אומר, עוד, עוד כמה דקות שבת! ואני מצוחצח, מדי א', נעליים, נעלי הצנחנים שלי, אתה יכול להסתכל כמו ראי, מבריק, מסודר, חומתה אדומה, מה פיקס, כנפי צנחן על רקע ירוק, שזה סיכת קומנדו, לוחמה זהירה, מבריק, כנפי קומנדו עם כוכב, אתה יודע, וחביבי. מבסרן. ואז הוא אומר לי, אני אומר לו, הרב צעין, תשדה לך מקום לנון. תשמע מה שהוא אומר לי. אני לא לוקח מקום של חייל, אני ישן באוטו, מוציא את המלורה מה, מה, מהאוטו, אני ישן באוטו. רק תדאגו מהר לפחוק את האוטו. האוטו מפוצץ. תחתונים, גופיות, גרביים, בשביל החבר'ה. ספרי תהילים קטנים. כמויות של חלות ויין בשביל החבר'ה. פורקים מיד את האוטו, פורקים את האוטו, האוטו מפוצץ עד למעלה, לא יודע איפה הוא יכול לשבת בכלל. הוא אומר, אני ישן באוטו, אני לא לוקח מקום של רייל. הולכים לקבלת שבת. מתחילים מקבלת שבת, פתאום מגיע הרץ של ראש מטה האוגדה. ראש מטה אוגדה היה אז אלצ'ולר. אני לא ידעתי מי זה. מגיע, הרב הראל, מחכים לך למטה בחמ"ל. מה קרה? מחכים לך למטה בחמ"ל. היה רב סרן קטנצ'י כזה, איש מילואים, ראש, ראש המטה, הרץ של ראש המטה של אלצ'ולר. אני הולך לכיוון החמ"ל, רץ מדרגות, שומע צעקות נוראיות. שואה! שואה! המצרים מקיפים אותנו. אתה לא, אתה עד שאתה מתרגל לאפלולית של החמ"ל, זה חושך. אני יורד במדרגות, שרואה גבר יושב, צועק, שואה, המצרים מקיפים אותנו. קורבן בית שלישי, המצרים מקיפים אותנו. אני לא יודע מי זה, אני לא מכיר אותו. איפה היה לי זמן להתעסק במה שקורה שם? כי הקשר שלי היה ישירות מול אריק. אריק אמרה לי לרב, ‫אתה תסדר את זה, ‫תארגן פה, תארגן שם. אגב סוללת תותחנים, ממש ליד, ליד, ליד טסה נשרפה כליל שם היו כמויות של חללים. לא ‫לא אנקוב במספרים, כי זה היה נורא. ‫שחבו כמה ימים בתוך השמש. קופחת, והחום של המדבר עשה את שלו. צריך להביא אותם במהירות לקבורה, לכ לאיסוף חללים, ומשם מייד לשלוח אותם לכיוון הארץ, כדי ש... לבתי קברות ארעים, כדי שזה... ולמיד זיהוי, כמובן, זיהוי מדויק וכל מה שקשור בזה. ההוא צועק שואה, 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 אני לא יודע מי זה. אתה יושב בגבר, ‫שחום אור, קרס משתפלת, וצועק בהיסטריה, אני לא יודע מי זה. ‫ואז אני אומר, קראו לי את והוא מקם, מתחיל לקלל, מתחיל לגדף בצורה נוראית. ‫הוא אומר, רגע, קראו לי פה, והוא קם, משתולל בצורה משוגעת. ‫ואז אני אומר, קראו לי, ‫והוא מתחיל לגדף בצורה... ‫מתחיל לגדף אותי אישית. ואני אומר לו, תירגע, סליחה, אני לא יודע מי אתה. ‫ואז הוא מאבד את השתונות. ‫הוא גם מוכה עלם, אלם קרב, סליחה, ‫היום אנחנו יודעים מה זה. ‫אז הוא אמר לכולנו מה זה אלם קרב. ‫וברגע מסוים שהוא כבר באמת ‫מאבד את העשתונות שלו, ‫ואני מנסה להרגיע אותו, ‫ולא עוזר, ואני צנחן, ‫סליחה על הביטוי, ‫אני אומר, תשמע, ‫אני לא... ‫אני באתי לפה, קראו לי, ‫ואני רוצה לדבר איתך, ‫אני, אני נותן לו אגרוף בשיניים ‫ואני מעיף אותו מקצה של הבונקר ‫לקצה שני. וחמוס נאמן אומר, היוסי האלה היה בחור חזק, העפתי לו את כל השיניים הקדמיות, והוא עף מקצה של הבונקר לקצה השני. אני לא ידעתי שזה ראש מטה האוגדה, אלוף משנה גדעון אלד שורר, אבל הוא חטף ממני בומבה, שיניים שלו עפו קדימה, והוא עף מקצה לקצה. ויצאתי החוצה, הסתובבתי, אין לי מי לדבר, אני, אני מסוגעים לא מדבר בצורה, יצאתי החוצה. יצאתי החוצה, חזרתי לתפילה. ‫שואל אותי הרב גורן, מה היה? ‫אמרתי, סיפרתי לו. ‫הוא אומר, טוב, נו, ‫אם לקחתוף ממך אגרוף, זה מה ש... ידעו שאני... כמו שנתתי אז לרב פול, ‫מתחד לשולחן. ‫אחרי 20 דקות, מגיע עוד פעם הליצן הזה, הרץ של מפקד איזה ראש מטה אוגדא, ‫הוא מגיע עם מכתב לרב גורן. ‫הרב גורן מראה לי את המכתב. אני מחפש אגב את המכתב הזה, זה מכתב היסטורי, באמת מכתב היסטורי. זה מתחיל במילים, לכבוד שר התורה, האלוף הגאון הרב שלמה גורן שליטה. ככה זה מתחיל. מאות מחללי צה"ל מונחים על שפת התעלה. ככה. ככה במילים האלה, אני זוכר את זה כמו היום. הסירחון נודף למרחקים. המורל נפגע קשות, כל מי שעובר רואה את המחזה הנוראי הזה, אינו מעין לעבור את התעלה. והרב גורון אומר לי, מה עושים? אמרתי לו, הרב, אתה את בעלת הדרגה הגבוהה? הוא אומר, לא, אתה מרא דאתרא פה, אתה תחליט, אני כפוף לך עכשיו. מבחינת ההלכה, אתה מרא דאתרא, מרא דאתרא זה ראש המקום, אז כפוף לך מבחינת ההלכה? אמרתי, הרב, בוא נרד למטה. הוא אומר, אלטשולר משוגע. אל אלטשולר משוגע, הוא פעם קשר חייל לקומנדקה וגרר אותו עם הקומנדקה. דרך אגב, אני מוכרח להזכיר, פרופסור הרב אלפרין היה סגן שלי, היה סגן, אני הייתי רב סגן. אותו הצמידו אולי גם כן. אני אומר, נרד למטה, הרב, עזוב את מה שהיה. הוא אומר, עזוב, משוגע, הוא מסוגל להרביץ לי גם כן, <laughs> הוא משוגע זה. אמרתי לו, עזוב, בואו נרד למטה. יורדים למטה, ואני כמובן מצוחצח, מבריק. הוא כבר עם תחבושת ככה על הפה, מדבר בקושי זה. ואז הוא אומר, אתה? אני מייחס אותך לבית סוהר, תעוף לי מהעיניים. הוא בקושי מדבר, אני מסתובב, מצדיע והולך. הרב גאו אומר, סליחה, אם הרב הראל לא נמצא פה, אני לא יכול לפסוק הלכה, אני גם יוצא החוצה. טוב, אין לו מה לעשות, אין לו ברירה. הוא אומר, טוב, בסדר, מקבל עליי את הדין, מה שהרב פוסק. ואז הוא מתחיל לספר שבמצמד, על הרמפה, ישנם מאות חללי צה"ל, שוכבים כמה ימים מאז הצליחה. אני ידעתי את המספר, אבל לא ידעתי גם מה. ואז הרב הגרון אומר לו, תשמע, ‫אני לא יכול לפסוק פה הלכות, ‫מי שקובע פה זה הרב הראל. ‫אני כפוף לו. לא. ‫אלפי על פי שאני הרב הראשי לישראל, ‫ואני... ‫היה הרב הראשי לישראל, ‫היא באה עם די דקרום, ‫אבל הוא היה הרב הראשי לישראל. ‫ואז הוא אומר לי, ‫אמרתי לו, תשמע, ‫אני יוצא בראש הכוח, ‫בציר טרטור, ‫במפת בק... קוד יופיטר, ‫הלפרי נמצא בציר השני, ונצא לדרך. הרב גור אומר לי, אתה לא יוצא. אמרתי לו, הרב, אני יוצא בראש הכוח. הוא אומר לי, אתה לא יוצא. אמרתי לו, הרב, אני יוצא בראש הכוח. הוא אומר לי, אתה לא יוצא. וככה יש ויכוח בינינו כמה שניות, אפילו דקה, אני אומר, אני יוצא, והוא אומר, אתה לא יוצא. ואז ברגע מסוים אני אומר, תגיד לי, למה אתה מתעקש? למה אתה אומר לי שאני לא יוצא? זה מה שהוא עונה לי? תגיד לי, אתה רוצה שאני אשב על תיק העגונות של מלכה אשתך? אני חוטף את שאני נזכר בזה. זה מה שהוא עונה לי. אתה רוצה שאני אשב על תיק העגונות של אשתך מלכה? בשום בנים ואופן לא. אמרתי לו, הרב, אם אני לא יוצא בראש הכוח, אף אחד לא יוצא. זה למדנו מדוד המלך, אמרתי לו. היה יוצא בראש הלוחמים. אז הוא אומר לי, אתה יודע מה? ניצחוני בניי. תחבק אותי, מנשק אותי, הוא אומר לי, אתה תצא. ואז פרלפריין אומר, אנחנו נעשה שניים שעשו, נדליק את המפתח ואת הזלדה בשניים שעשו. אני נקראתי ברב, אני נקראתי בקשר 48 רב זלדה. אז הרב גורם, תפסיק מבט את המוח, מה אתה מבט את עם שניים שעשו, הכל מודר. זה עת מלחמה, תפסיק מבט את המוח. יצאנו. יצאנו, השעה הייתה, אני חושב שמונה בערב. יש לי עדות מסייעת, עליו השלום, הוא כבר בעולם האמת. אהוד גרוס היה מ"פ, שקיבל הוראה, הוא סיפר את זה ביום העצמאות, שנערכתי כנסים של ימי העצמאות, הוא סיפר שהוא קיבל פקודה לנוע לאורך צפות התעלה לכיוון מצמד. הגענו לכיוון, מצ... לכיוון הציר, ציר לקקן זה נקרא. זה היה ציר שהלך מקביל לתעלה, לכיוון מצמד. המצרים, יימח שמם ושם זכרם, הכינו לנו מערב, תוך עשר דקות הדליקו לנו עשרה טנקים. אנחנו יצאנו עם הסיירת של האוגדה. תוך עשר דקות הדליקו לנו עשרה טנקים. לראות חבר'ה בו קופצים בוערים מהטנקים שלא תדעו מצרות. נורא. עכשיו אני רץ קדימה ונתחיל להיחלץ. קודם כל לכבות אותם. זה נורא ואיום. נורא ואיום. הצעקות, הצרחות, זה, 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 זה נורא. נורא ואיום. אהוד גרוס מספר, קיבל משימה לנוע קדימה. והוא רואה לאור האש של הטנקים הבוערים שלנו, שיש נשרפות של הרבר שהדליקו לנו המצרים. הוא רואה מישהו מתרוצץ בין הטנקים השרופים. לא רואה, אומר, מי זה המשוגע שרץ שם? כשהוא מתקדם, הוא רואה אותי רץ, הוא אומר, רואה את יסע ורץ, ומפנה. כמובן שנס... התקדמנו חזרה לאחור. חזרנו חזרה ל...